שלום לכם. סיפרתי לכם קודם שבקורס שלנו נכיר ונתרגל כלים שיעזרו לנו לתקשר מדע ונלמד על מודלים שונים ליחסים בין המדע לחברה. אבל לפני שאנו צוללים לכל אלו, אנחנו צריכים לברר לעצמנו. למה שנעשה את זה בכלל? האם תקשורת המדע לציבור הרחב היא לא בזבוז זמן שמרחיק את החוקרים מהעבודה האמיתית שלהם? כדי לברר את הנקודה הזו, הייתי צריכה להזמין מישהו שלא ניתן לפקפק בתרומה המחקרית שלו, אבל גם לא ניתן להתעלם מהכתיבה הפופולרית שלו. ולכן אני שמחה מאוד שנמצא איתנו היום באולפן פרופסור אמריטוס פרץ לוי, מהפקולטה לרפואה של הטכניון, מי שכיהן עשור שלם כנשיא הטכניון, וגם מחברם של הספרים עולמה הקסום של השינה, שתורגם ל-15 שפות, לילות ללא נחת שיצא בעברית ובאנגלית, שיחות על שינה וחלימה ומחשבות אודות המוח. שלום פרץ, תודה רבה שהצטרפת אלינו. שלום איילת, שמח להיות כאן. אז למה להקדיש זמן למדע פופולרי? ישנה חשיבות למדע פופולרי או להנגשת המדע לציבור, גם מנקודת מבטו של המדען, וגם מנקודת מבטו של הציבור. המדען, שבדרך כלל עוסק במחקר, אם זה מחקר בסיסי, כאשר הסקרנות מניעה אותו, או מחקר יישומי, ממומן על ידי הציבור. ולכן יש לו חוב, לפי דעתי, לחלוק את הידע עם הציבור. ולחלוק את הידע בצורה שתהיה מובנת לציבור. מצד שני, ציבור אשר איננו נחשף למדע, או איננו נחשף לתוצאותיו של מחקר מדעי, נוטה, הייתי אומר, להיקלה לקונספירציות, לתיאוריות מופרכות, ומה שקרה לאחרונה בעקבות משבר הקורונה מראה לנו עד כמה עדיין ציבור רחב נוטה להתעלות בקונספירציות, כאשר המדע בעצם אומר אחרת. לכן אני חושב שישנה חשיבות רבה מאוד להנגשת המדע לציבור, במיוחד אגב לבני נוער, אשר נחשפים בגיל צעיר למדע בצורה נכונה, יגלו אהדה למדעים, ויכול להיות שאותה אהדה למדעים תשפיע עליהם בהמשך הדרך, בבחירת הקריירה, בבחירת תחומי הלימוד וכדומה. אני מסתכלת כאן על שיחות על שינה וחלימה, וראיתי שזה פורסם במסגרת האוניברסיטה המשודרת ב-1981. לפי ויקיפדיה, ב-1981, עדיין היית חבר סגל בתחילת דרכו, בלי קביעות. רציתי לשאול, זה פעילות שאתה ממליץ עליה גם לאנשים בשלבים מוקדמים של הקריירה? קשה לתת המלצה גורפת או לעשות הכללה, אבל התחום של שינה שבו עסקתי היה טרה אינקוגניטה, והיה יבשת לא נודעת. היו לגביה כל כך הרבה אמונות תפולות, וכל כך הרבה תיאוריות, שבעצם בבדיחות הדעת הייתי אומר, שאחרי כל לילה אפשר היה לכתוב מאמר מדעי. והייתה חשיבות רבה להנגיש את הידע שהצטבר לגבי השינה לציבור הרחב. לכן כאשר תרצה יובל פנתה אליי לגבי האוניברסיטה המשודרת, שזה המפעל בלתי רגיל של גלי צהל, שמחתי מאוד לעשות את זה, ובאמת האימפקט של זה היה עצום, כאשר אנשים שסבלו מהפרעות שינה, או אנשים שהתקשו להבין את המהות של השינה, הייתה לזה האזנה עצומה, וגם לאחר מכן הספר היה מאוד פופולרי. האם כל חוקר בתחילת דרכו ראוי שיעשה את זה? הייתי אומר זה תלוי בחוקר, יש אנשים שזה יותר קל להם, להנגיש את הידע שהצטבר לציבור הרחב, יש אנשים שמתקשים בזה. יש אנשים גם שהמחקר שלהם די קשה לפרוט אותו לפרוסות שניתנות לעיכול על ידי הציבור. ולכן זה שונה מאדם לאדם, אבל אם חוקר צעיר מרגיש שיש בכוחו לעשות את זה, יש לו את הכישרון לעשות את זה, אז בוודאי שהייתי ממליץ שינסה. כשדיברנו קודם, סיפרת לי שאחת התוצאות הנעימות של ההוצאה לאור הזאת הייתה שניגשו אליך אנשים שבחרו באמת בקריירה בתחום המדעי בזכות. אני חייב לומר על שני, לא אסגיר את השמות שלהם, שניהם חוקרים
midlife, כלומר חוקרים שכבר קיבלו את הקביעות ונמצאים בקריירות מאוד מבטיחות שניגשו אליי להפתעתי הגמורה, ואמרו לי בנפרד, בשתי הזדמנויות שונות, תשמע, אני החלטתי להמשיך בקריירה המדעית שלי אחרי שקראתי את שיחות על שינה וחלימה. הייתי מאוד מופתע, אבל שניהם אמרו לי, הספר השאיר עליי חותם כזה שבעצם הוא עיצב את הקריירה המדעית שלי. כמובן זו תחושה בלתי רגילה שמה שעשית לפני כל כך הרבה שנים השפיע בצורה כזאת על קריירה של אנשים צעירים, מרשים מאוד. תענוג מיוחד. יש גם קהלים אחרים, לא אקדמיים, שיצרת איתם דיאלוג בעקבות זה? אולי המחקר עצמו השתנה? המחקר עצמו השתנה, שאני התחלתי לעסוק בחקר השינה, הייתי אומר בכל העולם היו אולי 400 אנשים שעסקו בחקר השינה כמחקר העיקרי שלהם. אני זוכר בכינוסים הבינלאומיים, בנושא חקר השינה, היו כמה מאות, היום יש אלפים. היום יש אלפים, והיום, בגלל הידע שהצטבר על השינה, והחשיבות של השינה לכל כך הרבה פונקציות ותהליכים גופניים, הנושא עבר שינוי מוחלט. לכן בתחילת הדרך הרגשתי כחלוץ, כפי שאמרתי, הידע שהצטבר היה ידע חדש, הלכנו בדרך לא נודעת, וכל מחקר הביא נתונים חדשים על חשיבות השינה, על תפקיד השינה, וזה זכה אגב גם להרבה מאוד חשיפה תקשורתית, וגם לחשיפה בציבור הרחב. הנושא קרוב לליבו של כל אחד. לכן אני שואלת, בגלל שכל אחד, אתה גם כותב את זה בפתיחה של הספר, כל אחד יש לו גם דעה ועושה בעצמו מחקר, הוא יודע מתי הוא נרדם בקלות או מתי הוא נרדם לא בקלות, ויש לה הרבה אנשים דעה. האם משוב שקיבלת מקוראים הפך את המחקר שלך אולי לרלוונטי? אני מוכרח לומר שחלק מהמחקרים שלי באמת באו בעקבות משוב שקיבלתי מהציבור. לדוגמה, בשנות ה-80, כאשר דיברו על הפרעות שינה, אינסומניה, על שינה, הקושי לרדם והיקיצות התכופות בשינה והיקיצת בוקר מוקדמת, זאת הייתה הפרעת השינה שכולם דיברו עליה וכולם עסקו בה. כאשר התחלנו לבדוק בטכניון אנשים שהיה להם הפרעות שינה, מצאנו שחלק מהאנשים מתלוננים על הרדמות במשך היום, בניגוד לרצונם, ולא מצאנו לתופעה הזאת ביטוי בספרות המדעית. זה הביא אותנו למחקר, אחד הראשונים בעולם, לבדוק את הנושא של יתר שינה יומי. וכך עלינו על התופעה שיתר שינה יומי, הסיבה העיקרית ליתר שינה יומי, זה הפרעות נשימה בשינה. מה שהיום אנחנו יודעים, דום נשימה בשינה. ומאז שפרסמנו את המאמר שלנו, ועד היום הצטברו אלפי מאמרים על התופעה הזאת. אבל התחלנו במחקר בגלל משוב שקיבלנו מאנשים שאמרו, רגע, הבעיה שלי היא לא שאני מתקשה לרדם, אלא אני יושב בישיבה שאני מנהל, ואני נרדם, ואני ממש צריך להדליק גפרור בשביל להקיץ את עצמי, וואו. על ידי זה שאני מנסה לעשות קביעה בעצם. זה היה פשוט מדהים. אז זה נושא אחד, דוגמה אחת, כיצד משוב הביא אותנו לחקור תופעה שלא הייתה ידועה. הנושא השני זה הנושא של שעות אפס. הרבה מאוד מהאינפורמציה שהגיעה אלינו לגבי שינה של ילדים היה קשיי קיצה בבוקר, ומורים שהתקשרו אלינו ושאלו אותנו, מה אנחנו עושים עם כיתה שיושבת וישנה בשעה 6:30-7 בבוקר? וכאן היה ברור שישנה תופעה ממש נפוצה, שהשעות הראשונות בשעת האפס, בעצם אין הקשבה, אין השתתפות של התלמידים, שכולם משלימים את שעות השינה שהחסירו. זה הביא אותנו לעשות מחקר על הנושא הזה, והראינו בפירוש שבאמת השעות האפס פוגעות בשעות השינה של הילדים, וזה הכריח את משרד החינוך לשנות את הנוהל של שעת אפס. זה מרתק, אז אתה בעצם מראה שיש כאן בעזרת, בגלל שאתה עשית הנגשה של מדע, קיבלת איזשהו משוב, והמשוב הזה גם הביא אותך לתובנות מחקריות
חדשות, אבל גם החזרת את זה בעצם בחזרה לשינוי בחברה. נכון, עכשיו הייתה פה חשיבות עצומה לחשיפה התקשורתית. אני לא בטוח אם המחקר שלנו לא היה זוכה לחשיפה תקשורתית, ובעקבות כך ללחץ ציבורי מסיבי, שבאמת היינו מצליחים להשיג את השינוי הזה. אבל היה פה, הייתה פה באמת חשיפה, כל העיתונות דיברה על זה, והופעתי בטלוויזיה וכדומה, ומשרד החינוך שינה את הנוהל. אז לנושא הזה בדיוק של איך משפיעים על מקבלי החלטות, אנחנו נחזור בשיעור לפני האחרון בקורס, אז יש לי עוד שאלה אחרונה היום. האם לפי דעתך כל החוקרים צריכים לעשות איזושהי הנגשה? בסדר, הבנתי שלא כל אחד צריך לכתוב ספר. אבל האם זה משהו שרק האנשים הכישרוניים או האנשים שמעוניינים צריכים לעשות, או שזה חלק מהחובה שלנו? הייתי אומר במצב אוטופי שכולם צריכים לעשות את זה, אבל קשה לי לראות כיצד חוקר בתחום המתמטיקה, שעוסק במתמטיקה תיאורה, יכול להנגיש את הידע שלו לציבור. כך שזה תלוי גם בתחום המחקר. ישנם תחומי מחקר שהם הרבה יותר נגישים, הרבה יותר רלוונטיים לציבור, ואני חושב ששם ישנה חובה על החוקר לעשות זאת, ואם הוא לא מסוגל בעצמו, למוסד האקדמי צריך להיות איזשהו גוף שמתרגם את הידע הזה לציבור, וברוב המוסדות זה קיים. ישנם את בטכניון יש הטכניון, שמנסה להנגיש את המחקר המדעי לקהל הקוראים שלו, שהוא לא בהכרח קהל מדעי, אבל בתחומים מסוימים צריך לחשוב טוב טוב איך עושים את זה. האם בפיזיקה תיאורטית, האם במתמטיקה תיאורה אפשר להנגיש את זה לציבור? יכול להיות שכן, אבל גם כאן צריך את המתווך, את אותו אדם הכישרוני שמסוגל לעשות את זה. אבל אני, כפי שאמרתי בתחילת דבריי, אני רואה חלק מחובת המדען זה להנגיש את הידע שלו לציבור הרחב בשפה שהציבור יבין. טוב, אז יש לנו כאן גם את החובה לעשות וגם החובה לדעת איך, אז אני חושבת שאנשים שצופים בנו הגיעו למקום הנכון. אז תודה רבה לפרופסור פרץ לוי מהפקולטה לרפואה בטכניון ונשיא הטכניון לשעבר. נפגש שוב לקראת סוף הקורס, כשנלמד מניסיונך איך להשתמש במחקר שלנו כדי להשפיע על מדיניות וקבלת החלטות.